לצמוח, לפרוח, לחגוג את החיים עם רדיו החיים הטובים. אב גד הוזך תיך מנסה פיץ קריסטיה. אב גד הוזך תיך מנסה פיץ קריסטיה. אני רוצה להגיד תודה לרוחות האחוות האותיות העבריות. שלום שלום, עוד פעם כאן אליהו עם האחוות הטבעת, ואני מאוד שמח להיות איתכם עוד פעם. והאורחת של היום, אני מכיר די הרבה שנים, אישה מרשימה ונפלאה בשם בריז'יט קשטן. היא גם פסיכולוג שמתבחת בגלגולים קודמים, שהיא עוזרת אנשים להירפא גם אם יש בעיות בגלגולים קודמים או לפני הלידה מהגלגול הזה. ואישה מאוד מאוד מעניינת. אז אני מקווה שהיא תגיע עוד מעט. אני היום הסתכלתי בפייסבוק של בריז'יט, ושמתי לב שאחד הספרים האהובים שלה זה אוטוביוגרפי אב יוגי. האוטוביוגרפיה של יוגננדה, שזה גם מתורגם לעברית. וזה הרשים אותי. אני ידעתי שיש לה קשר עם יוגננדה ועם הספר הזה. זה ספר, פשוט אני רוצה להמליץ לכם מה זה ספר מדהים וחשוב. ואני קראתי את הספר הזה, וכל ההבנה שלי של שעולם השתנה. ופשוט ספר מלא ניסים שהוא חווה מההתחלה שלו. התחלה מאוד קשה. הוא איבד את האמא שלו, אני חושב, בגיל 7. וזה היה טראומה, אפשר לדמיין, ענקית. ובכל אופן... אליהו? כן? טוב, בריז'יט איתנו, אני מצרף לך אותו. אוקיי, טוב. הלו, בריז'יט? היי, אליהו. היי, בריז'יט, מה שלומך? בסדר, גמור, תודה. תודה לך, בריז'יט. אז בריז'יט, יש לך תוכנית ב-Best Life, נכון? בכל יום חמישי? כן. איזה שעה? ב-7? בין 7-8 בערב. קוראים לזה אקדמיית התעלות. איזה שם, איזה שם. כן. ואני בטוח שככה זה. זה גם השם של האתר שלך, נכון? זה השם של הדיסק הראשון שלי, התעלות. התעלות, אוקיי. Okay. וגם של החזון שהיה לי, הוויז'ן שהיה לי של Academy of Elevation, של אקדמיית התעלות, כפרויקט ככה שאם תשאל אותי אני אענה, ככה בין החזון שהיה לי, ליצור מין אקדמיה וירטואלית כזו ש... מטפלים ומורים יוכלו לתמוך אחד בשני ככה. איזה מעניין, אני אשמח לדבר על הנושא הזה, אבל אולי קודם כל, בריז'יט, נדבר קצת על השפיל הרוחני שלך. תגידי לי קצת על החיים הרוחני שלך מהתחלה, כמו היית ילדה ואיך זה... איך זה הופיע אצלך, את העולם של הרוח? בסדר גמור. אז תראה, אם נתחיל ממש מההתחלה, נולדתי לשני הורים קתולים בבלגיה, מאב בלגי ואמא צרפתייה, והורים שלי היו שניהם גם בבתי ספר לנזירות ולנזירים, אבא שלי, וגם אני אחר כך גדלתי בבתי ספר לנזירות עד גיל 18. עכשיו, איך זה הטביע את החיים שלי, אפשר לתת לזה כל מיני משמעויות. אבל מה שאני יודעת, שההורים שלי לא העיזו לספר לי אף פעם, אבל מישהי חברה שלהם סיפרה לי, זה שבעצם הטבילו אותי פעמיים. כי האמונה הייתה, נתנו לי את הבטם, כן? עשו לי דבילה
Yes, through our baptism. כן, כן, baptism פעמיים. אז מכיוון שזו שהייתה אמורה להיות ה-godmother, שהיא הסנדקית שלי, לא, הודיעה שהיא לא תוכל להגיע לפני חודשיים, שאני בת חודשיים, ואז הם כל כך פחדו לפי האמונה שהם גדלו על פיה, שאם אני אמות בחודשיים האלו לפני שיתנו לי את הדבילה, אני אסתובב שם באיזשהו לימבו, שהם החליטו להטביל אותי באמבטיה שלהם, בטקס מקודש שלהם. הם לא סיפרו לי את זה אף פעם, זה פשוט סוד שעד עכשיו הם לא יודעים שאני יודעת, אבל אני חושב שזה נחמד. ואז בגיל חודשיים, באופן רשמי, בכנסייה, עם הסנדקית שסוף סוף הגיעה לבריסל, ואז התבילו אותי בפעם השנייה. ובעצם כל הילדות שלי הייתי באווירה מאוד מיסטית הזו, דתית, של כל, כל הקסם שיש באמונה הקתולית. למשל, ההחדבה הכי גדולה, אני חושבת שהייתה לי הראשונה, בכל אופן שאני זוכרת, זה כשהייתי בת שש, אבא שלי סוף סוף החליט להגיד לי שהסנט ניקלאס הזה, שזה כמו פאדר קריסמס, לא קיים. ואני זוכרת את הרגע הזה כמשבר מאוד גדול, כאילו שהפילו אותי מעולם הקסם, שכל כך האמנתי בו, וכל כך ההורים שלי גם השקיעו מאמץ כדי שנאמין בזה, כן? לשים את המעלי בית, כל הטקס הזה, ולהכין גזר לחמור של הסנט ניקלאס הזה, ולהכין לו בירה, שאבא שלי כמובן שמח לשתות חצי ממנה, כדי להראות לנו שסנט ניקלאס אכן היה בלילה, כן? האמנתי בזה, בכל הקסם הזה, באמונה שלמה. וכשאני זוכרת את הרגע של האכזבה הנוראי, כשהוא... הרגע של ההתפכחות הזו, כשהוא מגלה לי שזה היה שקר בעצם. אז פירוש שאני נותנת לעצמי רק בשנים האחרונות, אני אלך במעגלים, מעגלים ככה, זה שבעצם אפשר להגיד שכל החיים אני מנסה להחזיר לעצמי את הקסם הזה, ואני לא מבטרת עליו. אז איך זה קרה אחר כך? אז כאמור גדלתי, שמו אותי בבתי ספר לנזירות, כי שם אומרים שמקבלים את החינוך היותר טוב עם הערכים הנכונים, גם בבלגיה עד גיל 10, ורק כך עברנו לצרפת, וגם שם אפשר לומר שהאמנתי בקסם הזה, כן, של המיסטיקה הקתולית, עד גיל, נגיד, 14, משהו כזה. אני זוכר שאפילו כשהייתי בתשע רציתי להיות נזירה, שזה גם קשור לחיים הקודמים. פה אני אעבור גם בין הפשט לבין הסוד. ואז בגיל 14 בערך, אני זוכר שבעצם קצת, איבדתי את האמונה. הפסקתי להאמין. שזה גם היה משבר, מכיוון שה... למה? כל... איך זה קרה לך? אני זוכרת שהאמונה הזו של הקתוליסיזם בפשט, זה פשוט כבר לא סיפק אותי. והכומר של הבית ספר והנזירות, ההסברים שהם נתנו לי על מה שקורה בעולם הזה, וכל השאלות שהתחלתי לשאול כבר אז, מה משמעות החיים, למה ילדים מסכנים מתים ברעב בעולם, מה קורה כאן בעצם, זה הפסיק לספק אותי. ואז מאותו גיל, נגיד 14, 15, 16, המשכתי לחפש את האמת מבחינתי, ומה שקורה להרבה אנשים במשך החיים, אבל אפשר לומר שעליי שאני לא ויתרתי עד שמצאתי את ההסברים שאותי סיפקו מבחינה רציונלית, אינטלקטואלית. עכשיו, המורה הראשון, אני מאוד רואה, כשאני מסתכלת גם בדיעבד, אז לא כל כך הייתי מודעת לכך, אבל שממש קיבלתי הדרכה צמודה מלמעלה מבחינתי. זאת אומרת שבגיל 17 כבר פגשתי במחאות את התורה של גנדי, בעיר ששם למדתי באותן השנים, זה היה אנסי שם באלפים הצרפתים. ואחר כך כשהגעתי עוד פעם לפריז לאוניברסיטה, שם קיוויתי שאם אני אצרף בנוסף לפסיכולוגיה שרציתי ללמוד כדי לטפל באנשים, פילוסופיה, לימודי פילוסופיה שהכי עניינו אותי, אז המטאפיזיקה, שזה ענף של הפילוסופיה שחוקר את הנושאים הגדולים האלו, מאין באנו, לאן אנחנו הולכים, מהי משמעות החיים, משמעות המוות. וכאן, שם גם הייתה לי אכזבה מאוד גדולה, כי המחצים שלי בסורבון היו מבריקים, פשוט האינטלקטואלים הפריזאים האלו, שכתבו באנציקלופדיות לפילוסופיה וכו'. אבל מה? הם רובם היו מרקסיסטים, פרוידיאנים, לקניאנים. אז זה היה פשוט, זה היה, עוד פעם, היה מאוד מאוד לא מספק. הקורסים היו מרתקים, כל הכבוד, בסדר, למדתי הרבה, אבל זה לא נתן לי מבחינתי את התשובות שחיפשתי מבחינת משמעות החיים. ואז הייתי באותה תקופה ולמשך המון שנים, עד לא מזמן, פשוט תולעת ספרים, ובלעתי את כל הספרים שלמזלי כבר היו אז בפריז, בשנות ה-70, בחנויות הספרים ובספריות. כלומר, קראתי על בודהיזם ובודהיזם זן ובודהיזם טיבטי והינדואיזם וקבלה וסופים והאינדיאנים אמריקאים,
ולבד, כילדה בת 19, אז כסטודנטית צעירה לפסיכולוגיה ופילוסופיה, הגעתי לבד למסקנה שהנה, יש כאן אמונה שנראית לי, הכי הגיונית, הכי רציונלית מבחינתי, שזו האמונה של גלגול נשמות, התיאוריה של היוולדות מחדש. ואז ממש לבד הגעתי למסקנה הזו, ואמרתי, הנה, זה יופי, היא נמצאת בכל המסורות, אז נכון, בשלוש הדתות המונותאיסטיות זה נמצא רק בסוד, נגיד אם זה ביהדות זה בקבלה, אם זה בדת הנוצרית זה נמצא בגנוזיס, אם זה באסלאם זה נמצא בסופים, אבל בדתות האחרות, בהודו, בודהיזם, הינדואיזם, כל המקומות האחרים, זה נמצא כל ילד בן חמש יודע את זה, וזה ממש נשמע לי הכי הגיוני. זהו. ואז בגיל 20, סתם נסע, אני מאמינה שאין סתם, כן, אבל אז לא הייתי מודעת לכך. נסעתי לארצות הברית עם החבר וכמה שבועות חופש, ונגמרו לי הספרים בצרפתית, מה שבבחינתי היה קטסטרופה קומית. ואז נכנסתי לחנות ספרים בניו יורק, והיד שלי פשוט, אומרים בצרפתית נפלה, אבל בעברית אין שפה כזו, פשוט כוונה מבחינתי, לאחד הספרים הראשונים שדיברו על שחזור גלגולים. זה היה בשנת 1974, הרבה הרבה לפני שבריין וייס ומייקל ניוטון וכל אלו בכלל שמעו על זה. זה היה ממש ספר, קראו לזה טיילור קמבל פסייקיק לייף. זה היה סיפור שליווה אותי כל החיים. זה היה סיפור של סופרת, שאני לא הכרתי אותה קודם, בשם טיילור קמבל, שהייתה גם מטריאליסטית, אתאיסטית, לא האמינה בשום דבר אחרי המוות, אבל ידיד שלה, שכן האמין בגלגול נשמות, שכנע אותה לעבור אצלו מהיפנוזה, שחזור גלגולים בעצם. כן? ותחת, במקרה הזה זה היה תחת היפנוזה עמוקה, כי אז זו הייתה השיטה הראשונה שהשתמשו בה, היא חוותה חוויות של חיים קודמים שבהם היא הייתה גיבורת העל של הספרים שלה. היא כתבה רומנים היסטוריים, למשל על איזה רופאה ביוון העתיקה וכל מיני דמויות. והיא הייתה משוכנעת עד יום מותה שפשוט יש לה דמיון פורה. ואותו ידיד ידע שזה פשוט, מבחינתי, זה היה כמו הערה ככה. וידעתי שזה מה שאני רוצה לעשות בחיים, כילדה בת 20, זה היה ב-74, החלטתי שזה מה שאני רוצה לעשות בחיים, הנה זה בדיוק מתאים לתיאוריה שאימצתי לעצמי שנה קודם, כן, שגיבשתי לעצמי, שמצאתי לעצמי, והנה יופי, זה נהדר, אפשר להחזיר אנשים לחיים קודמים, זה מה שאני רוצה לעשות. אז ממש היה לי, אפשר להגיד, מזל או הדרכה או הכוונה או השגחה לפתה אותי, ואני מאוד אסירת תודה על כך, שכבר בגיל 20 ידעתי מה זה גלגול נשמות, ידעתי מה זה שחזור גלגולים, וידעתי שזה מה שאני רוצה לעשות בחיים. וואו, אז למדת איך לעשות את זה? מה היה הצעד הבא שלך? אז הצד הבא, זה גם היה ממש יד ההשגחה מבחינתי, שהשנה האחרונה של הסטאז' שלי ב-76, כן, בפריז, בסטאז' בפסיכולוגיה קלינית, התואר שני, זה היה שהמדריכה שלי שמע על זה שהפך להיות המורה הרוחני הראשון שלי, שפגשתי אותו פנים אל פנים, שקראו לו פרנסואה ברוס. ואני אז בינתיים, אם תרצה נדבר על איך הגעתי לארץ, כן, אז הכרתי עוד קודם את מי שהפך להיות בעלי לעתיד, עכשיו לשעבר ואב ילדיי, וידעתי שאני מגיע לארץ, אבל ביקשתי מאותה מדריכה שלי בפסיכולוגיה, אז בבקשה תכתבי לי, אחרי שתבקרי את אותו פרנסואה ברוס שם בפרפיניון, בקרנאים הצרפתים, בבקשה תכתבי לי. אז לא היה אימייל, כתבה לי מכתב מאוד ארוך, ושנה אחרי זה, אחרי שכבר עליתי לארץ, הלכתי לבקר את אותו פרנסואה ברוס. ואז פרנסואה ברוס היה פשוט דמות מדהימה, מאוד צנועה, הוא היה אדם מאוד צנוע, הוא היה מורה לפילוסופיה כל החיים שלו, בצרפת הרי לומדים פילוסופיה, או לפחות אז זה היה, בכיתה י' ב', אז במגמה פילוסופית ספרותית שבה הייתי, אז למדנו 8 שעות בשבוע פילוסופיה, ואפילו במגמה ריאלית בי' ב', הם היו צריכים ללמוד 3 שעות של פילוסופיה. אז פרנסואה ברוס פשוט היה מורה לפילוסופיה בכיתה י' ב', בבתי ספר שם על יד פרפיניאן, במשך 40 שנה, ופגשתי אותו בדיוק כשהוא יצא לפנסיה, זה היה ב-78, הוא היה בן 65.
ואז אני זוכרת ששאלתי אותו ככה, הוא קיבל כל מי שרצה בבתי קפה, אפשר היה ללוות אותו, כשהוא הולך ממקום למקום שם ברחובות פרפיניון, שאלתי אז על מה זה אלוהים, והאם זה נכון חיים קודמים, ומה עם השיטת הפסיכולוגיה, פרויד, יונג וכו'. והוא נתן תשובה פילוסופית, רציונלית, מאוד ברורה לכל שאלה ששאלתי. אז למשל ממנו קיבלתי כבר אז, את המבנה הזה שהוא תיאר אותו כל כך יפה, ושעד היום אני משתמשת בו, כשאני מספרת, כשאני נותנת את ההרצאה שאני תמיד מתחילה איתה, שזה משמעות החיים, משמעות המוות, אני תמיד מתחילה עם, הנה, מה אומרים המטריאליסטים, האתאיסטים, מה אומרים בתיאוריה של המונותאיזם בפשט, ומה אומרים בתיאוריה של היוולדות מחדש גלגול נשמות. כן? את זה קיבלתי ממנו בעצם, את ההסבר הרציונלי, הפילוסופי, המאוד מאוד ברור הזה. וגם כששאלתי אותו מה זה אלוהים, כי הרי בגיל 14 הפסקתי להאמין במין אלוהים כמו שתיארו לי אותו בבית ספר, אז הוא הסביר לי את התפיסה של האלוהות לפי אפלטון, למשל, שהנה זה כוח עליון מאוד גדול, כמו אור כזה שמפיץ כל הזמן ניצוצות, והניצוצות זה הנשמות הנצחיות, וכל נשמה עוברת את כל המסלול של כל הגלגולים, מהדומם לצומח, לבעלי חיים, לבני אדם, עד למלאך ומלאך עליון וחזרה לחיק הבורא. ואז ההסבר שלו שתמיד הקסים אותי, הוא אמר כי שאלנו אותו אז בשביל מה צריך את כל זה, כן? אז הוא אמר אוקיי, אז בהתחלה הנשמה היא חלק מהבורא, היא כמו ניצוץ שלא יודע מה הוא ומי הוא באמת, ואז אחרי שהוא עובר את כל הגלגולים האלו, הוא גם יודע מי הוא מבחינת האיכויות המיוחדות שבו. ואז הוא הסביר לנו על החוק שמי אז הגלגול הראשון, יש את שני החוקים האוניברסליים האלו, הקוסמים שמופעלים, שזה א', חופש הבחירה, וב', החוק של הצדק הקוסמי המוחלט, כלומר מה שקוראים במזרח הקרמה, ושכל מעשה שעשינו יחזור אלינו, אם לא בגלגול הזה, אין מה לדאוג באחד הגלגולים הבאים. אז כל התיאוריה הזו, והתיאוריה של הנה אל עליון, שממנו יוצאים כל הניצוצות האלו, אז עם השלוש דרגות של האלוהות, שזה העין הזה, כמו שאומרים בקבלה, שעליו לא יודעים כלום, ואחר כך השלב של האידאות של אפלטון, של העקרונות של אהבה ואמת ויופי, ואחר כך מה שנקרא אנימה מונדי, שזה נשמת העולם, שממנה יוצאות כל הנשמות. זה פשוט התחבר לי בדיוק לכל החיפוש שהיה לי עד לאותו גיל, כן, הייתי כבר בת 24 כשפגשתי אותו. אז היה לי עוד פעם מזל מאוד גדול, או הדרכה מאוד יפה והכוונה נהדרת, בכך שהכל היה לי ברור כבר בגיל הזה. מה שלא היה לי ברור, זה איך אני אשלב בין זה לבין היותי פסיכולוגית קלינית. ואז חלמתי כשאני אהיה מאוד זקנה, אולי אני אצליח לחבר בין השניים, בין הפסיכולוגיה המודרנית שלמדתי אותה, פסיכותרפיה, לבין כל העולם הקסום, המטאפיזי הזה, המיסטי. ומה שקרה בהמשך, אוקיי, אז עליתי לארץ, אמרתי ב-77, העבודה הראשונה שהייתה לי זה באוניברסיטת חיפה, קודם כל במרכז לייעוץ לסטודנטים, וגם כמרכזת מחקר, ואז שנה אחרי זה, בסוף 78, בלי שהייתי צריכה בכלל לחפש, פנו אליי, והציעו לי להיכנס לעבוד במרכז לבריאות הנפש חדש שאז נוסד, שזה טירת הכרמל, כלומר בית חולים לחולי נפש. הייתי הפסיכולוגית השלישית, שהתחילה לעבוד שם במחלקה השנייה שנפתחה, ונשארתי שם יותר מ-12 שנה. כאשר, כשאני אומרת זה פה בצד של המקצוע הקונבנציונלית, כן, עשיתי שם את כל השלבים כדי להיות פסיכולוגית קלינית, שזה 4 שנים של התמחות אחרי התואר השני, ואחר כך המשכתי והפכתי להיות מדריכה מוסמכת בפסיכותרפיה, כלומר התואר של משרד הבריאות שקוראים לו פסיכולוגית קלינית בחירה, ולימים אפילו הציעו לי שם להיות פסיכולוגית ראשית, כשהייתי רק בת 35 בעצם, היה לי כבר ותק של 10 שנים שם כמעט, ואז הציעו לי להיות פסיכולוגית ראשית, והייתי אחראית על כל הצוות של הפסיכולוגים האחרים, גם של המתמחים מהאוניברסיטה,
ואז זה הפך להיות הרבה פחות מעניין מבחינתי, מכיוון שזה היה לי יותר להדריך את כל הפסיכולוגים שלי, ולהיות עסוקה בבעיות של אמיניסטרציה, לדאוג לזו שרוצה לרדת לחצי משרה, כלומר לשליש משרה, וזה הרבה פחות עניין אותי מאשר העבודה במחלקות עם המטופלים עצמם, שאת זה מאוד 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 אהבתי. ואז בדיוק הייתה מלחמת המפרץ, זה היה ב-91, ואז נוסף לכל הדברים שגם ככה לא אהבתי לעשות באדמיניסטרציה ולנהל את הצוות, אז היינו עובדים חיוניים שם בבית החולים בזמן מלחמת המפרץ, ואז כפסיכולוגית ראשית הייתי צריכה לרתק את הפסיכולוגים שלי 24 שעות ביממה. פסיכולוגים הרי לא רגילים לעשות תורנויות. עובדים מ-8 עד 3, כן? ואז הם מאוד לא אהבו את זה, ואני מאוד לא אהבתי להיות בתפקיד הזה של להוכיח אותם להישאר בלילה, והם אהבו מי כן יישאר ומי לא יישאר. קיצור, ממש נמאס לי כבר. ואז ביוני, בסוף יוני 1991, התפטרתי, אחרי 12 שנה וחצי שם, ומאז ועד היום אני עובדת רק פרטי. אוקיי. אז פה אני פשוט מסיימת את העניין של של החלק הקונבנציונלי שלי, כן? אז אוקיי, זה מבחינה, היה לי חשוב להראות לכולם, גם לעצמי כנראה, שלמרות כל העניינים היותר מיסטיים שלי, אני יודעת לעשות את העבודה כמו כולם, אם לא יותר טוב. הנה, להיות פסיכולוגית ראשית בגיל 35, זה לא רע בכלל, כן? ואז אוקיי, עשיתי וי, ואז התפטרתי, ואז הרשיתי לעצמי לצאת מהארון בעצם מבחינת לדבר הרבה יותר על מה שאני עושה, שתכף אני אחזור לזה. רק יופי. כדי לסיים עם המסלול, נגיד, הקונבנציונלי של הפסיכולוגיה, אז רק לומר שמאז צחוק הגורל הוא שלפני כמה שנים פנו אליי עוד פעם מאוניברסיטת חיפה, והתיו לי ללמד שם, את התחומים של פסיכולוגיה טרנספרסונלית, רוחנית, שאחר כך אני אפרט אולי מה זה אם תרצה, אבל הנה, והתחום של תנתולוגיה, שזה לימודי המוות, והנה, מה אני מלמדת שם? בדיוק את מה שלמדתי אצל פרנס בורז והשלמתי מאז, מה קורה אחרי המוות, מה התיאוריות השונות, המטריאליזם, המונותאיזם, גלגול נשמות, ועל הכלים הכי טובים שיצא לי ללמוד במשך כל השנים. אוקיי, איזה יופי, בזית, איזה יופי. אז ממש עשו לי את החיים קלים מבחינה זו, כן? זה היה נחמד מאוד. עכשיו, אמרתי קודם שחלמתי שכשאני מאוד סקנה, אולי אני אצליח לחבר בין שני התחומים. עכשיו, מה קרה שמאוד הקל אליי, זה שנודע לי במשך השנים שיש אנשים שעשו את זה קודם, והרבה יותר טוב ממה שהייתי יכולה לעשות, ואז יכולתי לקרוא לעצמי פסיכולוגית טרנספרסונלית, או שייכת לזרם של פסיכולוגיה טרנספרסונלית, שבדיוק כשהזמינו אותי לפני שבוע וחצי עוד פעם לתת סדנה באוניברסיטת חיפה ביום עיון מאוד יפה ומחשים שהיה בנושא משמעות החיים, אז שם גם השתמשתי במושגים האלו, כן? ואז ראיתי שהם תרגמו את זה פסיכולוגיה טרנספרסונלית בעל אישי, מאוד יפה, תרגום מאוד יפה. אז זה בעצם הפסיכולוגיה של העל אישי, על בעין, מעבר לאישי, כן? פעם הראשונה שראיתי את התרגום הזה. אז זה מעגלים מאוד מאוד יפים, שהנה קראו לי מחדש, אפשר לומר לי, אוניברסיטת חיפה, אבל עכשיו, בלי שאני אצטרך להחביא את התחביבים שלי, כן, או את, בעצם את המהות החיים שלי, שזה כן נכון, לחפש נכון. את זה. ועכשיו יש את כל הלגיטימציה ללמד את זה באוניברסיטת חיפה, והנה הזמינה אותי לעוד יום עיון, ואני מלמדת שם תנתולוגיה, וגם עכשיו אני מלמדת בעוד מקומות בארץ, אבל בין השאר בית הספר לסיעוד של בית חולים בני ציון בחיפה. שם יש מישהו שמרכז את הנושא הזה, שי רז, המנהל שם של ההכשרה, והוא הזמין אותי ללמד שם גם תנתולוגיה, כלומר איך ללוות אנשים לקראת המוות, או אנשים עצמם מונדטים למות, או את המשפחות שלהם, לפני המוות, או לגבי משפחות גם אחרי. ואני מתייחסת אותו דבר, אני נותנת את אותה הרצאה על משמעות החיים, משמעות המוות, ועל חלומות ומסעות בתודעה, ואני מספרת על הכלים הכי טובים שיצא לי ללמוד במשך כל השנים האלו. זה כל כך חשוב לדעת שהגוף מת, אבל אנחנו לא. בדיוק. ואני חושב שזה ממש יפה שאת יכולה להביא את המסר הזה לכל העולם. זה מאוד חשוב. נכון. בטח היו לך הרבה קייסים של גלגולים קודמים, מאות אלפים,
ויש לה, את גם עושה כמו ניוטון, שגזור הזמן הזה בין הגלגלים, בריג'יט. כן, כן, כן. תראה, מה שקרה, כן, אז אם אני מדברת על ההכשרה הזו, מה שאני רק אעשה מין נקודת חיבור, כדי לפני שאני אענה ישירות לשאלה שלך, בסדר? אוקיי. אמרתי שאוקיי, קיביתי, לא ידעתי איך לעשות את החיבור בין שני העולמות, פסיכולוגיה ורוחניות. ואז, מה שגם קרה, דווקא כאן בחיפה, זה שהתרפיסטים היונגיאנים, חלק מהם כמו דוקטור דרייפוס ויאל הפט, וכל מיני אנשים אחים ואני, ייסדנו את המרכז ללימוד וחקר של דחקי מודעות, קראנו לזה מלאם, שזו עמותה. Okay. ואז אותם האלו שכן אז נסו לחוץ לארץ לכנסים של הפסיכולוגיה הומניסטית ופסיכולוגיה טרנספרסונלית, פגשו שם מחצים רבים והם הביאו את הכי טובים לארץ. וכך, בלי לזוז מכאן, מחיפה, הייתה לי הזכות ללמוד, הנה, 3 שנים את השיטה הראשונה של שחזור גלגולים, אחר כך למדתי עוד לשיטה 3 שנים, ולמדתי פסיכולוגיה יונגיאנית, ולמדתי על ה-voice dialogue, על רב השיח של הקולות הפנימיים, והחלומות באופן, כך שבלי לזוז מחיפה, הנה פה, הם הביאו לכאן, לחיפה, את המחצים הכי טובים שהם פגשו שם בחוץ לארץ. איזה יופי. וכך, הנה, מעבר לכל הספרים שקראתי כמובן בין לבין, אז הייתה לי הזכות ללמוד כמה שיטות של שחזור גלגולים. עכשיו, איך אני עושה את זה? השיטה הראשונה שלמדתי ממישהו שקראו לו ג'ון ריצ'רד טרנר, זה היה בשנות ה-80, כן, לפני המון שנים, זה שיטה מאוד רוחנית שעד היום אני משתמשת בה, ובדיסק שלי סולם יעקב שעשיתי של מדיטציות מודרכות, שזה בעצם הדיסק הראשון שיצא לארץ לטיפולים ברגרסיה, השתמשתי בעצם הרבה בשיטה שלו. שמה היא? זה פשוט מדיטציה מודרכת. מדיטציות מודרכות שמאפשרות לאדם, אני קוראת לזה, לטפס על סולם יעקב. אחר כך תשאל אותי על השם יעקב, אם תרצה, כי זה שם המשפחה שלי מהבית. וסוף סוף הבנתי בשנים האחרונות שלמרות שנולדתי במשפחה קתולית, השם המשפחה שלי היה ג'קוב, כן, ג'קוב, יעקב, ולכן כנראה מן הסתם מדובר ביהודים אנוסים, לא שהמשפחה שלי מודה בזה, אבל אין לי ספק. ואז סוף סוף הבנתי שבעצם מה שעושה כל החיים, שזה לעזור לאנשים לטפס בסולם ולהגיע לרבדים מאוד גבוהים של התודעה, זה קשור לשם שלי, ג'קוב, כן? כן, כן, כן. אז בכל אופן, אז השיטה הראשונה שלמדתי, זו השיטה המאוד רוחנית, זה מדיטציות מודרכות שמשתמשות במושג של אור. אחר כך גם גיליתי שזה מאוד מאוד קרוב למדיטציה קבלית, למרות שאותו טרנר כנראה לא היה מודע לכך, אבל רוב המטפלים היום בשחזור גלגולים בטיפול ברגרסיה בעולם, בהתחלה התחילו עם היפנוזה, כמו שעדיין משתמשים בבריאן וייס ומייקל ניוטון, אבל עכשיו דווקא עזבו את ההיפנוזה רובם, ועושים את השילוב כמו שאני עושה, בין מוזיקה ונשימות ומדיטציה מודרכת. מין דמיון מודרך שהכי יעיל מהם, זה גם זה שאני משתמשת בו, הוכח כזה שמשתמש במושג של אור, באלף כמובן. מכיוון שהדמיון מודרך הוא פועל כך, שכשמדמיינים משהו, המוח מגיב לזה כאילו שזה קורה. אך כשאומרים לאדם, תדמיין את האור בראש שלך, והאור מפוגג את המחשבות המיותרות, והאור עובר בכל הגוף, זה, יש משהו שקורה מזה, כן, מבחינה פיזיולוגית, נוירופיזיולוגית. אוקיי, אז זו השיטה הראשונית שלמדתי, הראשונה, שאני עדיין מתחילה איתה לרוב, ואז אחר כך, לפי הצורך, אני משלבת עם השיטות האחרות שלמדתי, בין השאר השיטה החווייתית יותר. זה השיטה של עוד גם 2 הולנדים שהגיעו לארץ הרבה שנים אחרי זה, ציניקה נורדוגרף ורוב השני, ושם זו הייתה שיטה הרבה, זו שיטה הרבה יותר חווייתית, הולוגרפית, כלומר, לתת לאדם לחוש את התחושות, להרגיש את הרגשות, וזה הרבה יותר יעיל, נגיד, כדי לשחרר טראומות. הם עובדים הרבה מאוד על הטראומות ולשחרר טראומות וכו'. בעיניי זה לא מספיק, כן? ולכן אני מאוד אוהבת לעשות את השילוב, ורוב המטפלים ברגרסיה, חוץ מאלו שלמדו איתי בארץ, אבל למדו שיטה אחת, וזה מה שהם יודעים לעשות. ופה בזכות זה שאני למדתי כמה שיטות, יש לי את היכולת לבסס את העומק של החוויה.
אז לכן, אם אדם, אני תמיד מתחילה עם השיטה היותר רוחנית, ואז העולם, האדם עולה כמה שהוא מסוגל לעלות, בעצם לפי כל המחקרים של ה-Association for Regression Therapy, כן, ה-ART, מה שהוכח שמה שהכי עוזר למטופלים להגיע למקומות מאוד מאוד גבוהים של התודעה, זה פחות השיטות, אלא זה היכולת של המטפל בעצמו לטפס כמה שיותר גבוה, כן? במצב התודעתי. זה, הם פשוט שמו אלקטרודות על הראש של המטפל והמטופל, וזה מה שהם ראו, שכשהמטפל בעצמו מסוגל לטפס, אני קוראת לזה, כן, לעלות במצב התודעה שלו, אבל בקצב של המטופל, לא ישך קופץ לשם ומשאיר את המטופל מאחור, זה מה שהכי יעיל כשיטה, בעצם זה לא שיטה, כן, כיכולת, כדי בעצם להזמין את המטופל אחריו, או לסחוב אותו אחריו. זה כמו שיטה של entrainment כזה, זה סוחב כן, את המטופל כן. אחריו. אז זה מה שאני עושה בעצם, ולכן זה משהו שמאוד הפתיע אותי, שנגיד אחרי שהוצאתי את הדיסק השני, אז זה סולם יעקב של מדיטציות מודרכות, היו לי מטופלות שקנו את הדיסק וששמעו אותו כל ערב לפני השינה. יש לי אחת שגם עכשיו אמרה לי שהיא ממשיכה לשמוע את הדיסק הזה כל ערב לפני השינה, או גם בלילה אם היא מתעוררת, ואז היא הולכת לישון נגיד עם שאלות, שהיא שואלת את הליבה הנצחית שלה, אפשר לומר את נשמתה הנצחית, והיא מתעוררת עם התשובות. זה כמו לעזור לאדם לתקשר את עצמו, אפשר לומר, או לתקשר עם הנשמה הנצחית שלו. ואז עכשיו אני סוף סוף עונה לשאלה ששאלת, זה שלאן אדם מגיע זה מאוד אינדיבידואלי, ויש אנשים שישר מגיעים מאוד מאוד גבוה במצב, מבחינת המצב התודעתי, ומסוגלים כבר ברגרסיה הראשונה, בשעתיים הראשונות, למשל לראות איזה 8 גלגולים, ממבט הנשר, כלומר מאוד מגבוה ומאוד מלמעלה, כולל היכולת, מה ששאלת קודם, להתמקד בתקופה מהמוות לבין לידה מחדש. וכן, כל רגרסיה לחיים קודמים מוכרחים לסיים עם המעבר הזה. כן, שלהתמקד באיזה שלב של הריפוי, נגיד, השלב הראשון זה השיחה, ברור, זה קודם, ובשעתיים של הרגרסיה יש קודם, איך שאני עושה את זה, 20 דקות של מדיטציה מודרכת, עכשיו אני משתמשת בדיסק של סולם יעקב, ואז אני מפסיקה את סולם יעקב, אני שמה ברקע את הדיסק השלישי שעשיתי, שקראתי לו שירת אל, ששם אני רק שרה מנגינות שקיבלתי בתקשור, אבל בלי אף מילה, בשקט, ואז אני מנחה את האדם, להגיע למה שאני קורא את הספרייה הקוסמית, ואז לפתוח דלת, ואז לנחות איפה שהוא נוחת. כך שכאשר אדם מגיע לחיים קודמים, מאוד מאוד חשוב להגיע לשלב השלישי אחרי המדיטציה, אחר כך זה החוויה, ואחר כך השלב של הריפוי ופרידה ותיקון ממה שהיה. כלומר, אני עושה ממש כמו בסלו מושן, בהילוך איתי אני מכוונת אותו לחוות את הרגעים האחרונים שלפני המוות, להתמקד ברגשות האחרונות שהיו, בתחושות האחרונות, במחשבות האחרונות, ואז לאט לאט ככה אני מנחה אותו ללוות את הנשמה של הדמות הזו שהוא היה קודם בגלגול הקודם, אבל להשאיר את הדמות הזו איתו כאן איתנו בחדר, ואז כמה דקות לעשות מפגש, לערוך מפגש בין האדם המטופל שבא אליי לבין הנשמה או התודעה של מי שהוא היה קודם. ואז אני מדריכה אותם להחליף מסרים ולהחליף מתנות פרידה. ופה זה משהו מאוד מאוד חשוב, כי אז למשל אם היה איזשהו כוח בחיים הקודמים, זה הכוח רוחני או של אומץ או של גבורה או של כל כישרון אחר, או אמנותי, אז הדמות הקודמת הרבה פעמים נותנת, מוסרת את איזשהו סמל, משהו שמסמל את הכישרון הקודם הזה, ולהפך. ואז, ואז אני עושה את השלב של השחרור, אז אני כן אומרת לאדם, למטופל עוד פעם להיזכר באור המרפא, שסיפרתי עליו קודם בדיסק שם שבמרכז היקום, עוד פעם לתת לאור המרפא הזה למלא ולרפא את כל הגוף שלו, במיוחד אותם מקומות בתוכו שעדיין נושאים את הצלקות של הגלגול ההוא, ואז לשלוח את האור המרפא הזה אל
נשמה בעצם, אלא התודעה של מי שהוא היה קודם. ואז הוא רואה את הנשמה הזו שעולה וחוזרת לעולם הבא בעצם, כן, לעולם של התודעה ושל האור. וואי וואי וואי. פרישית, אולי נשמע עכשיו לאחד השירים שלך עם רואי, אתה איתנו? רואי? אוקיי. נמשיך, תראה, אז אני... כן, אני שם לכם את השיר. אוקיי, תודה רבה. משפטי, ואחר כך אני אסביר איך הגעתי לעניין של השירה אחר כך. אוקיי. נשמתי התעוררי התעוררי נשמתי לנצחי שבך לנצחי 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 שבך נשמתי לנצחי שבא לנצחי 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 שבא והיא נשמתי לב היקום אור היקום בגלימה רקומה בגלימה רקומה כוכבים ואלים בגלימה רקומה בגלימה רקומה כוכבים ואלים לנצחי שבך לנצחי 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 שבך והיא נשמתי לב היקום אור היקום בגלימה רקומה בגלימה רקומה כוכבים ואלים בגלימה רקומה
בגלימה רגומה כוכבים ואני איזה יופי, איזה יופי ברישית. תודה. וואו, וואו, וואו. אוקיי, אז אולי תדברי קצת על הנושא של השירה שלך. בסדר גמור. תראה, איך שאני רואה את זה, זה היה המעגל השלישי שלי. כלומר, המעגל הראשון זה היה הטיפולים הפרטניים, שמאוד נהניתי לעשות אותם, שחזור גלגולים, ופסיכולוגיה טרנספרסונלית, כלומר ש... מאפשרת להביא את האדם לחיבור עם הפוטנציאל המלא שלו. ותמיד אמרתי, טוב, תעזבו אותי, זה מה שאני אוהבת לעשות, להיות בחדר הטיפולים שלי עם טיפולים פרטניים. והיה לי פחד קהל מאוד גדול, שלימים גם הבנתי איך הוא שייך לחיים קודמים, ולא רציתי לתת הרצאות, למרות שרק בקבוצות קטנות ככה של חברים, הייתה לי קבוצה קבועה של אנשים שהגיעו אליי פעם בשבוע או בשבועיים, אני לא זוכרת במשך שנים, קראו לזה הקבוצה של בריז'יט, ודנו בנושאים הגדולים המטאפיזיים, בסדר. אבל לא רציתי לעמוד בפני קהל. ואז יום אחד עשיתי מין אבחון ככה אצל ידידה של ידידה של אורה סומה. והגברת אמרה לי באנגלית, you have a voice, you have a voice that has to be heard, יש לך קול, והקול הזה צריך להישמע, ולא אמרתי שום דבר על שירה, ועד עכשיו. אבל אז הבנתי שאני צריכה כן להתחיל להחצות, ואז אמרתי ליקום, כשחזרתי הביתה, אתם באמת רוצים שאני אתחיל לעשות טוב, בסדר, אוקיי, אני אתגבר על הפחד קהל שלי. ואז למחורת, היה לי טלפון מסמנכלית, עמותת המורים דאז, זיכרונה לברכה, שלומית יעלום, שהזמינה אותי לעשרות הרצאות בכל רחבי הארץ, מאילת לטבריה, ים המלח, לירושלים, ממש כל הארץ. במשך שנים זה מה שעשיתי, ומקומות אחרים, כמובן, חוגי בית. ובפעם הראשונה רציתי למות, פעם השנייה רציתי להיעלם, ואז לאט לאט ככה התרגלתי ולמדתי להחצות בצורה יותר ויותר טבעית וכו'. אז זה היה המעגל השני בעיניי, החצאות, סדנאות וקורסים. והשירה זה המעגל השלישי, איך זה התחיל? ככה. תראה, אני גדלתי בבית מאוד מוזיקלי, אבא שלי ממש, האהבה הראשונה שלו בחיים זו הייתה אופרה, השנייה זו הייתה אמא שלי, והוא צריך לבחור בין השתיים, כי אמא שלי לא סובלת אופרה, אבל בסדר. אבל הכריחו אותי ללמוד פסנתר מגיל 6.5, עוד בבלגיה, ואהבתי את זה, כן, אבל גם אם לא הייתי רוצה, זה מה ש... זה היה החינוך המוזיקלי שלי, זה הכל. ואז גם למדתי לבד על גיטרה, בסדר. ואז... לא עודדו אותי אף פעם לא מי יודע מה לגבי השירה, עד שהתחלתי להשתתף פה ושם עם הגיטרה שלמדתי לבד כמה אקורדים, לא בצורה מתוחכמת, ואז אנשים התחילו להגיד לי, אבל את יודעת, כשאת שרה, הקול שלך חודר ללב, הקול שלך חודר לנשמה, זה גורם לנו לבכות, זה אמור להיות מחמאה, כן? ואז אמרו לי, את צריכה לעשות דיסק, את צריכה לעשות דיסק, ואז אני אמרתי, מה פתאום, אני פסיכולוגית קלינית בחירה, עכשיו אני אתחיל לשיר, הילדים שלי אמרו לי, אמא התחרפנת לגמרי, אבל שלי אמרו לי, מה אמא, את פסיכולוגית קלינית בחירה, עכשיו את הולכת להיות זמרת, טוב, בקיצור, לא קיבלתי הרבה עידוד מהבית, אבל בסוף השתכנעתי ועשיתי את זה. עכשיו, איך הגיעו המנגינות? כלומר, הוצאתי דיסק אחד, שזה היה התעלות עם השירים האלו, שחצי מהם זה מנגינות שקיבלתי, אני קוראת לזה, אני יכולה לספר את הסיפור, אבל זה קצת ארוך. סיפרתי את זה בתוכנית הראשונה שלי, אקדמיית התעלות, איך קיבלתי את המנגינה הראשונה הזו של נשמתי, ממלאכי המוזיקה מבחינתי, ואז התלבשתי אותה. אני יכולה לספר את זה פה בקצרה. ואז מתוך כבוד למורה הראשון שלי, פרנס ברוס, הלבשתי במחאות את את חמש המנגינות שקיבלתי ככה, לשירים שלו. אז מה שאני שרה שם, השורות האלו נשמתי, תוררין הנצחי שבך, והיא לב היקום, אור היקום, בגלימה, רקומה, כוכבים ואלים, זה תרגום לעברית של שיר מאוד מאוד ארוך ויפה שכתב פרנס ברוס. וכך לגבי עוד ארבעה שירים, וגם השיר שנשמע אם תכסה בסוף, שזו הברכה הבודיסטית, שזה לא שלו, זה בא מבריכה עתיקת ימין בהודו בכלל, שאומרת שכל העולמות יהיו מאושרים. אבל זה מה שעשיתי בהתחלה, ואז לאט לאט גם היה לי את האומץ להשאיר את המנגינות האלו ללא מילים, וזה מה שעשיתי בדיסק השלישי יותר, שירת אל, שהשארתי עם את המנגינות. אתה רוצה לשמוע על המלאך או... אני לא יודע, אז מה שאת חושבת?
אני חושב, אנשים יכולים להגיע לשידור חוזר של התוכנית שלך, וגם אני יכול. אז אולי נדבר על... אוקיי, בשביל רציתי לשאול אותך קצת על סאי בבא, אבל איך הוא היה חשוב בחייך? ואולי יוגננדה גם, אם את רוצה. כן, כן, כן. תראה, יוגננדה פגשתי רק בספר, כן? ובפורט אחד הספרים החשובים בחיים שלי, אוטוביוגרפיה אוף יוגי, אוטוביוגרפיה של יוגי שלשמחתי תרגמו גם לעברית לפני כמה שנים. נכון. אז אני מאוד מחוברת לשושלת הזו של יוגננדה, אבל יותר שכי יוקטשוואר. המורה שלו ובאבא ג'י, שזה המורה של השושלת הזו. אז איך אני מחוברת לשכי יוקטשוואר? זה באמת דבר של המון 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 שנים. היה מישהו בשם בריין סוויפט, גם זיכרונו לברכה, שהיה מדיום, שהיה מתקשר בין הראשונים שהיו קצת ידועים בארץ, וזה היה בשנת 79, ככה 80, ואז הוא אמר לי ששכי יוקטשוואר הוא המורה שלי, ושהוא מלווה אותי, הוא בין המורים שלי, ושכי יוקטשוואר, כפי זה מסופר שם בספר של יוגננדה, הוא אחראי על אחת הפלנטות האסטרליות, כלומר שלא בחומר שלנו, אלא באחד העולמות התיאורטיים, אם אנחנו רוצים, שבין מוות לבין לידה מחדש. אוקיי. אז כנראה שמתישהו אני גם שם בין הגלגולים, כך אני מבינה את זה. והייתי מאוד, עד עכשיו, יש לי, הנה על ידי פה בחדר, יש לי את התמונה של שכי יוקטשוואר, אני מאוד מחוברת אליו, ויש לי גם את התמונה של בבא ג'י הגדול. אז אני, איך שאני מבינה את זה, אתה יודע, כל דבר שאנחנו נמשכים אליו, זה סימן שזה מוכר לנו מחיים קודמים, או חיים מגבילים. כן. אז סימן שמתישהו כן הייתי קרובה לשכי יוקטשוואר, ומתישהו הייתי קרובה לבבא ג'י, וכו'. עכשיו, לגבי סאי בבא, זה היה בחיפושים שלי בעצם על ידי, אחרי משפחה רוחנית, שזה תמיד ליווה אותי. כשהגעתי לארץ בשנת 77, ממש חיפשתי בנרות, אפשר לומר, משפחה רוחנית כזו או אחרת, ולא היה, לא היה אז כל כך. הדבר היחיד שמצאתי זה מדיטציה למען השלום, ושם פגשתי כמה אנשים שאחר כך נשארנו בקשר, ואחת מהן גם אחרי זה שמע על סאי בבא ונסע אליו. וכך נוצרה קבוצת סאי בבא כאן בארץ. אז אותו דבר, באתי עם הגיטרה שלי, כי לא היה אף אחד אחר אז שידע למגן, ואז ליוויתי את השירה, וככה למדנו את השירים. ועד היום אנחנו נפגשים כאן בחיפה ובעין הוד, פעם בשבוע, כל יום שני בערב, כדי לעשות מין study group, קבוצת לימוד של חצי שעה, ואחר כך שירי דבקות בסנסקריט, הינדי, באנגלית ובעברית. ואני מלווה את השירה עם הגיטרה. ולימים, כבר לפני 11 שנה, ומאז ועד היום, אני ה-spiritual coordinator, כלומר, המתאמת הרוחנית של ארגון סאי בבא בארץ. ואנחנו לא עושים מספיק וצערי, אבל לפחות אנחנו עושים, הנה יש לנו למשל בשבת הקרובה, בתל אביב, יום הולדת, חוגגים את יום הולדת של סאי בבא, למרות שהוא נפטר לפני חצי שנה, אבל זה לא משנה אם הוא נכון. בגוף או לא, כמובן. ביחד עם הקבוצה הנפלית, יש בארץ הרי 7,000 עובדים נפלים, וחלק מהם שמעו על סאי בבא, או כאשר הם היו עדיין בנפל, או כאן, והם נפגשים כל שבת בבוקר שם בדרום תל אביב כדי לשיר שירי קודש בנפלית ובסנסקריט, ובשבת הזו, זה ב-11 בבוקר בקפה קטמנדו, אנחנו נשיר גם שירי דבקות, הם ישירו בנפלית וסנסקריט, וגם אנחנו קצת בסנסקריט. מה היה החשיבות של סאי בבא? גם בחיים שלו וגם עכשיו, אחרי. החשיבות שלו, מבחינתי, זה ההורה האולטימטיבי, ההורה המושלם. החשיבות שלו באופן אובייקטיבי, הוא פשוט עשה המון דברים נהדרים, אפילו אם מסתכלים על הפשט. זאת אומרת, הוא ייסד המון בתי ספר חינם, מהגן ילדים, מגן הילדים עד לפוסט-דוקטורט. הוא נתן את החינוך הזה חינם לאלפי, אולי עשרות אלפים, אני לא מכירה את המספרים, אנשים או ילדים שהיו ברחוב ובלי זה לא היו מגיעים לזה. הוא אפילו אימץ אישית איזה 50 ילדים, כן, ודאג לכל הצרכים שלהם. הוא ייסד שני בתי חולים חינם, ומאוד מאוד חשוב, הוא תמיד אמר שבכל הבתי ספר שלו ובאוניברסיטאות, מה שחשוב זה לא רק הידע, אלא בעיקר האישיות. ואז הוא ייסד שיטת חינוך
לערכים אוניברסליים, לערכים הומניים, שזה חמשת הערכים שיש בכל דת, שזה ואהבת לרעך כמוך, כן? וזה האמת, לימוד של האמת, זה השלום, שלום עם עצמך, עם השני, עם האויב שלך וכו', אי אלימות, ודרך נכונה או דרך היושר, מה שנקרא בסנסקריט הדהרמה, לעשות את הדבר הנכון. ולפי שחמשת הערכים האלו, שיטת החינוך הזו קיימת בכל העולם, בעשרות מדינות בעולם, ויש אנשים, תלמידים של סאי באבא, שלמדו את השיטה ומלמדים אותה ללא תשלום. והשתמשו בשיטה הזו מאיזה זרם אחר בהודו, אימץ את הערכים האלו והגישו את זה ליונסקו אפילו. כלומר, זו שיטה שמנסים ללמד אותה בכל העולם, לחנך את הילדים מגיל 3, 4, 5 ועד לפוסט-דוקטורט, אותם לערכים אנושיים אוניברסליים האלו. אוקיי, אנחנו יודעים שזו הדרך, כן, ללמד את זה בצורה גם דרך משחק ודרך סיפורים ודרך שירה ודרך לפי הגיל, לפי ההסבר של מה יש מאחורי הערך הזה. עוד דבר אחרון, כבר לא אחרון, אבל שאנחנו יודעים אובייקטיבית שהוא עשה, זה פרויקט של מים. כלומר, היו מדינות שם בהודו שהוא שמע שלא מגיעים להם מים, או המים מורעלים באופרת, ואנשים יוצאים נכים עם רגליים עקומות, אז הוא עודד תמיד את הסטודנטים שלו למצוא דרכים לטהר, כלומר, לטובת האנושות. הסטודנטים שלו קיבלו את החינוך הזה, שהכי חשוב לדאוג לאחרים. אז הסטודנטים שיודעים בביולוגיה, כימיה, רפואה, ימצאו פטנט לטיהור המים, ו... הם שמו את זה בהרבה כפרים בהודו, וסאי באבא תמיד אמר להם, אוקיי, אם אימצתם את הכפרים האלו לגבי טיהור המים, אז תדאגו תמיד שבכל אחד מהכפרים האלו יהיה א' בית ספר, וב' מקדש, לא משנה איזה אל או איזה פן של האלה מתפללים אליו, הוא לא רצה שזה יהיה שלו, כן? אבל שהם יתפללו אם זה לקרישנה לקרישנה, אם זה לשיבה לשיבה וכו'. וגם בשנים האחרונות של חייו, הוא נתן את הפקודה לארגון שלו, לעמותה, כן, זה ללא מטרת רווח, ואף אחד לא התבקש לתרום אגורה, אבל אנשים שם הרגישו כשהם באו לאשרם, ואני הייתי שם שלוש פעמים, הרגשנו שהם מקבלים כל כך הרבה, שהיה צורך פשוט לתת בחזרה מי שרצה. אז מי שרצה לתת נתן 20 שקל, ומי שרצה לתת ויכול היה נתן מיליונים, אף אחד לא דרש שום דבר חוץ מהעלות של החשמם והמים שם, ממש כמה גרושים ליום. אבל מהכסף הזה שהצטבר, הוא תמיד תרם אותו לצדקה, לצדקה של הארגון שלו, והוא החליט לאן הולך הכסף תמיד, ותמיד הכסף הזה הלך למטרות האלו של להביא ממש תעלה ענקית של מים שהגיעה לכפרים או לעיר הגדולה שם בדרום, שלשם המים לא הגיעו. כך שהוא okay. נתן משמעות לחיים להמון המון אנשים בעולם. אוקיי, okay, עוד שאלה. איך תיקון הנפש, הנושא של תיקון, קשור עם הגלגלים קודמים, וגם את, את הזמן הזה בין הגלגלים? זה הסיבה לכל הקיימות שלנו בכל העולמות, את התיקון? תראה, זה התפתחות. אנחנו כאן כדי להתפתח, נכון? וגם כדי לתקן. אז לפעמים ההתפתחות כוללת את הצורך לתקן דברים מסוימים. אנחנו כאן כדי ללמוד, כדי להתפתח, כדי לעשות טוב לאחרים ולעצמנו, ואיך שאני מגדירה את זה, אני רואה את זה כמו נורה, נגיד שיש לה כמו נורת חשמל, כן, שהיא צריכה לזהור ב-2000 וט, נגיד, אז במשך הגלגולים היו לנו כל מיני טראומות, ואז אנחנו זוהרים רק באיזה 50 וט, אז זה בעצם, אני קוראת לזה, זה פשע לאנושות, נגד האנושות, או זה חטא לעצמנו ולאנושות. ואנחנו כאן כדי להחזיר לעצמנו את כל החלקי נשמה האלו, ולזהור בכל האור שאנחנו אמורים לזהור בו, ולא ברבע או חצי או פחות מזה הרבה פעמים. ולכן הטיפול הזה ברגרסיה, גם לילדות, גם ללידה, לתקופת הטרום לידה ולחיים הקודמים, הטיפול הזה מאפשר כמו להחזיר חלקי נשמה. למשל, נגיד שבן אדם היה פעם כן מורה רוחני, היו לו הרבה כוחות, אבל מה הוא נפל באיזשהו שלב? נגיד הוא ניצל את הכוח שלו, והיה שחצן, ולא הייתה לו מספיק חמלה, למשל. אז יכול להיות שבמוות שלו או אחרי, הוא שפט את עצמו, והוא דן את עצמו, בעצם הוא אמר, טוב, אז never again, כן? אז אני לא רוצה יותר אף פעם את הכוח הרוחני, כי הנה זה גרם לי לנצל אחרים, או לנצל את הכוח הרוחני שלי. ולכן הפעם,
כשהוא בא לטיפול הזה, הוא אפילו רק לפעמים דרך ההבנה, אם זה מספיק, מסבירים לו שהנה, אתה יכול היום כן ללכת בדרך הרוחנית, אבל תדאג שיהיה לך יותר חוכמה מאשר כוח. כי תמיד שיש יותר כוחות מאשר חוכמה, זה המתכון לנפילה רוחנית. ואז זה, וכנה לגבי כל כוח, כלומר כל דבר שאדם נמשך אליו מצד שני, אבל מצד אחד, אבל מצד שני מפחד ממנו, זה סימן שפעם היה לו את הכוח הזה, אבל זה נגמר רע. הרגו אותו בגלל זה, או שרפו אותו על המוקד, הרי הרבה מאיתנו שרפו אותנו על המוקד, ותלו אותנו בגיליוטינה, ועוד כל מיני דברים נחמדים כאלו, ולכן יש את הפחד, יחד עם המשיכה, לחזור לכוח הזה, או ליכולת הזו. אוקיי. ואיך אנשים יכולים להשיג קשר איתך? פשוט מאוד, יש לי אתר, פשוט אפשר לכתוב בריג'יט קשטן, באנגלית או בעברית, או הנה, הודות לרועי ולאתר, כל כך יפה של רדיו החיים הטובים, אז יש שם דף שלם עליי ועל התוכנית שלי, פשוט לכתוב בריג'יט קשטן בעברית, באתר של רדיו החיים הטובים, או לכתוב את השם של התוכנית שלי, שזה אקדמיית התעלות, או לכתוב, לחפש בימי חמישי בשבע בערב, אז שם מופיעה התוכנית, ויש גם את השידורים החוזרים, ושם בדף של תיאור התוכנית, שרועי הכניס שם, אז יש גם את האתר שלי וגם את הטלפון שלי בחיפה. אני גרה בחיפה כל השנים, אבל אני גם עובדת בתל אביב יום בשבוע. אוקיי. תגידו לי קצת על השם בריג'יט. כן, זה טוב שאתה שואל אותי, כי רציתי בעצם להתחיל מזה, ואז הלכנו לדברים אחרים. תראה, אמא שלי חשבה שזה סתם גיבורת סדרה נחמדה, אישה חזקה ונחמדה, ולא אהבתי את השם הזה עד לפני מספר שנים, ואז נודע לי בעצם שזו הייתה אלה הקלטית הגדולה, בריג'יט, בירג'יט, או כל מיני צורות. אוקיי. זו האלה הקלטית העתיקה הגדולה, הענקית, האם הגדולה בעצם, האלה הגדולה, שאחר כך חילקו אותה לכל מיני חתיכות, כמו שעשו במשך ההיסטוריה, כן? וכמובן שהכנסייה הקתולית, כמו שהיא עשתה עם כל השמות האלו, התלבשה על זה, ונכון, יש איזו קדושה בשם בירג'יט, שוודית, שהייתה מדהימה, ועם כל הכבוד לה, אבל השם הזה הרבה יותר גדול מזה, וזה עזר לי להתחבר למהות של השם, שזה בעצם העיקרון הנגבי הזוהר, או האלה הגדולה הקלטית, ומאז אני הרבה יותר מחבבת את השם הזה. אני גם רואה בזה גיטה, כן, ריג, גיטה, גיטה בסנסקריט זה השירה. זה שם את המהות של השירה, שמן הסתם עם הכישרון הזה לרפא דרך הכל ולהלחין, הגיע לי בלי שהייתי צריכה להתאבס בשביל זה, זה סימן שעבדתי על זה במשך הרבה מאוד גלגולים, כמו כל כישרון שיש לי לכל אחד מאיתנו, מלידה, זה סימן שעבדנו על זה קשה בחיים הקודמים, אז מגיע לנו בזכות הפעם. איזה יופי, איזה יופי. מילים האחרונים, יש לנו אולי דקה. כן, אז תראה, אני אציג את השיר האחרון שנשמע, שהוא בעצם שמתי אותו כשיר ראשון לדיסק הראשון של התעלות, זה הברכה הבודהיסטית. אז רציתי שיהיה, כשהשיר הזה יהיה מין שיר שלום אוניברסלי, אז אני שרה אותו בשלוש שפות, השפות היחידות שאני יודעת לשיר אותן, שזה באנגלית, עברית וצרפתית, והמילים מאוד יפות, וזה פשוט, זו שיטת מדיטציה בפני עצמה. כלומר, שאני ממליצה לכל מי שרוצה, או לשיר את זה, או לומר את המילים, או לחשוב את המילים, פשוט לברך את כל הברואים, בכל רגע נתון, מתי שרוצים, באוטובוס, ברכבת, באוטו, לפני השינה, כשמתעוררים בלילה, כשרואים קטסטרופה או איזשהו אסון בעולם, במקום להישאב לתוך הצער או הרחמים, פשוט לשלוח את הברכה, לברך את כל הברואים, כל אלו שסובלים, כל אלו שאנחנו רוצים לעזור להם, גם אלו שמעצבנים אותנו, כל הזמן לברך, לברך, לאחל לכל ייצור חי, להיות מאושר בהווייתו הבסיסית, כלומר להיות יותר מחובר לניצוץ האלוהי שבתוכו, להיות יותר חכם, אוהב, שמח ללא סיבה, ומחובר ליופי, לעוצמה שבתוכו. אוקיי, אז בואו נשמע. תודה, בריג'יט, זה היה נשמע. תודה, אליהו. תודה.
essential